אהלן, ערב טוב, צעירים, צעירות. מה בשבילכם? אני בעניין של לימודים. אז בשבילך יש לי ייעוץ, הכוונה, הכנה ו... נלגל ללימודים. את נראית לי קרייריסטית. נכון, באמת יש לי רעיון לעסק. קורס ביזמות עסקית. בשבילי, משהו לעשות עם המינוס יש לך? האמת שכן. הדרכה וכלכלת המשפחה. אני חיילת משוחררת, האמת שזה קצת מלחיץ. למרכז הצעירים של חבל מודיעין יש גם בשבילכם מדריכים, יועצים, הכשרות ומלגות שילכו איתכם יד ביד. וכל מה שיעזור לכם בשלב הזה של החיים. לחיים! לחייכם. הקמנו עבורכם בית, לחלום, להגשים, וגם לקבל תמיכה כשצריך. מרכז צעירים וצעירות חבל מודיעין, פה בשבילכם.